שלום לכל הקונים בסין, שלום לכולם, חבר'ס, היום יש לנו אנבוקסינג, קיבלתי חבילה מאתר גירבסט עם כמה מוצרים מעניינים, באמת מוצרים מעניינים, אני לא אומר את זה סתם, בואו נפתח את החבילה ונראה מה יש לנו בפנים. לחבילה הזאת לקח להגיע משהו כמו, אני יודע, 20-25 יום, את החבילה הזאת אני קניתי בכסף שלי, זה לא מוצרים לסקירה. יש פה כבר מוצר אחד שעשיתי עליו סרטון, אבל אתם לא ראיתם אותו סרטון כי הוא לא עלה בסופו של דבר בגלל בעיות טכניות. אוקיי, בואו נראה מה יש לנו כאן, יש לנו פה כמה דברים. קודם כל, זה אנחנו נפתח בהמשך. אולי לפי הקופסה, לפי החתיכה שראיתם כרגע כבר הבנתם מה יש לנו כאן. אבל מה שאני רוצה להראות לכם, חבר'ס, פה אין לנו, מה זה? כלום. נייר של גירבסט שהם התחילו לשים בזמן האחרון. יש לנו פה מצלמה לרכב. מצלמה לרכב שכבר, כמו שאמרתי, כבר עשיתי לה אנבוקסינג, וכרטיס זיכרון, אבל למצלמה לרכב כבר עשיתי אנבוקסינג, בסופו של דבר לא הצלחתי להעלות את הסרטון בגלל בעיות טכניות, ועכשיו אני אוכל כבר לדבר על המצלמה הזאת, לא רק כאנבוקסינג, אלא גם כסקירה. כי לאותו בחור שהזמנתי את המצלמה הזאת, היא כבר אצלו חודשיים, ואתם בסוף הסרטון תוכלו לראות איך היא מצלמת, תוכלו לראות מי, להתרשם מהאיכות, ולהחליט אם היא מתאימה לכם או לא. מה היתרונות של המצלמה הזאת? בואו נראה אותם. קודם כל עולם, פחות מ-40 דולר, 38, 40 דולר, זה המחיר שלה. יש לה גם תפריט באנגלית, יש לה גם תפריט באנגלית, ברוסית, בעברית לא, אין לה. בעוד כל מיני שפות יש לה, מגיע עם מעמד, חיבור USB, כבל USB וניירת. ניירת באיזה שפה? ניירת נראה לי יש גם באנגלית. יש גם באנגלית. אוקיי, אז מה הסיפור של המצלמה הזאת, חבר'ס? למה היא זולה? קודם כל, האיכות שלה טובה, היא מצלמת מצוין לפי דעתי. שוב, תוכלו לראות את זה בסוף הסרטון, אבל יש מצלמות שמצלמות יותר טוב. זאת אומרת, אתם צריכים להחליט אם האיכות הזאת מספיקה לכם. לפי דעתי, האיכות הזאת לגמרי מספיקה. זאת מצלמת רכב, זה לא למצלמה ליופי, כאילו אנחנו מצלמים פה תכלס את הנסיעה שלנו, אנחנו רוצים לראות חס וחלילה אם קרתה תאונה, אנחנו רוצים לראות מה בדיוק קרה, כאילו זאת המטרה של המצלמה הזאת. אז מה הקטע שלה? הקטע של המצלמה הזאת שאין לה סוללה מובנית. למה זה טוב? כי אם יש לכם סוללה, אם יש לכם מצלמה זולה, יש לכם סוללה מובנית, אתם נוסעים בשמש, או שאישרתם את הרכב עומד בשמש, הסיכוי שהמצלמה תתפוצץ קצת, או שהסוללה תתנפח, תישרף, או פשוט תהרס, הסיכוי מאוד גבוה. ואתם מוזמנים לקרוא בכל מיני פורומים ובקבוצות הפייסבוק כמה אנשים קנו מצלמות גם בארץ, מצלמות זולות, או שמצלמות זולות מאינטרנט שעולות 20 דולר, יש מצלמות גם ב-20 דולר, ומה קרה להם עם המצלמה או עם הסוללה. אז פה דבר כזה לא יקרה, אנחנו פשוט מחברים את למצד ברכב, וזהו, וזה עובד, וזה עובד תמיד כשהרכב כמובן עובד. זה הכל. איכות תוכלו לראות בסוף הסרטון, תפריטים אתם בטח ראיתם תוך כדי שאני הראיתי לכם. בנויה מפלסטיק, מה יש לנו כאן? חיבור USB, יש לנו גם כבל וגם חיבור למצד. יש לנו פה AV-Out, אם אנחנו נרצה לחבר אותה לטלוויזיה, זה נראה לי קצת הזוי, לא, אני לא רוצה לחבר אותה לטלוויזיה. כפתורים, יש לנו פה יציאת HDMI, גם כן, לפי דעתי מיותר, כרטיס USB, כרטיס USB, כרטיס זיכרון, כניסה לכרטיס זיכרון, מצלמה עצמה. וזהו, היא מקליטה גם אודיו אם אנחנו רוצים, כרגע אני לא יכול להדליק אותה כי אין לי לאן לחבר אותה כרגע. מצלמה חבר'ס באמת מומלצת, מצלמה שנייה שאני מזמין לחברים. כרטיס USB גם כן הזמנתי בשביל המצלמה, סמסונג 32 ג'יגה, אני לא זוכר חבר'ס, באמת שאין לי שמץ של מושג כמה הוא עלה. אני זוכר שהיה, כן, היה איזשהו מבצע שווה לכרטיס הזה. ובשביל מצלמה לרכב אין, כאילו, אין צורך, זה מספיק ביותר. מי שלא יודע, כאילו, עכשיו אנשים יכול להיות, מי שלא מכיר מה זה מצלמה לרכב, יגיד לי, אבל מה, 32 ג'יגה יכול, כאילו, יכול לא להספיק באיזשהו שלב. אז חבר'ס, איך המצלמה עובדת? היא מקליטה קבצים של 2, 3 או 4 דקות, או 5 דקות, אתם מגדירים את זה בהגדרות. וכל פעם שאין מקום, אז היא מוחקת את הקובץ הכי ישן. זאת אומרת, חס וחלילה קרה לכם משהו תאונה או קרה לכם משהו אחר, אתם באים הביתה, מכניסים את הכרטיס זיכרון, מעתיקים אותו למחשב. אף אחד לא חושב שאחרי שקרה לכם משהו, אתם עכשיו תבואו אחרי שנה לחפש את הקובץ, כי אז מן הסתם הוא לא יהיה על המצלמה. הזמנתי גם מתן לרכב כזה, USB, שתי יציאות, משהו פשוט, עלה גם כן לא יקר. זה לא משהו, זה לא של מותג כלשהו, אבל זה כן תומך טעינה מהירה, בגלל זה הזמנתי את זה, נראה לי עלה לי איזה 2-3 דולר. אני בעיקרון חבר'ס, תמיד אומר עדיף להזמין, לא תמיד, אבל
אני חושב שבמקרה הזה עדיף להזמין של, של מותג כלשהו, של בליץ וולף, טרון סמארט, אוקיי, יש עוד כל מיני מותגים, אפשר למצוא דבר כזה במבצע ב-5-6 דולר, אני הזמנתי את זה באיזה 2-3 דולר אני חושב, כן, בנוי כזה מפלסטיק, מרגיש קצת זול, אבל בסדר, יעבוד, יעבוד, זה גם כן לכל, לאותו חבר, ועכשיו נעבור לרובוטריק של שיומי, וואו, נחמד, מוצר חדש של שיומי, כמובן, פרסמתי אותו, כן, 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 פרסמתי אותו בעמוד הפייסבוק ואמרתי לכם שהזמנתי את זה, זאת אומרת, זה לא הפתעה בשביל אף אחד שהזמנתי את המוצר הזה, אבל בואו נראה מה זה, כי לפי התמונות, אין עדיין תמונות, אפילו בדקתי לפני כמה ימים, לא היו אפילו תמונות באינטרנט, תמונות אמיתיות של המוצר הזה, אז בואו נראה מה זה, בואו נראה איך זה נראה, אוקיי, אוקיי, אוקיי. וואו, כאילו, ממש טאבלט, קודם, וואו, שנייה זה החליק לי, וואו, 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 נראה מגניב רצח, קודם כל זה כמו טאבלט, חבר'ה, זה אובי בול כמו טאבלט, שזה כבר נחמד, זה כבר, הנה, יש פה גם כפתורים כביכול, כאילו זה טאבלט, כניסת USB בכאילו, אוזניות, וואו, נחמד, פה יש לנו מדבקה, אני חושב, וואי, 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 שאני לא אוציא אותה בטעות, לא, זה לא, זאת לא מדבקה, הוראות הפעלה, אוקיי, וואו, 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 זה מסובך נראה לי. בסופו של דבר אנחנו אמורים לקבל רובוטריק כזה. דרך אגב, זה של סמל של מי זה? של דיספטיקונס, לא? או שאני כבר טועה. וזהו, אין פה יותר כלום, כאילו לא כבל ולא כלום, כי זה תכלס, זה לא טאבלט. אוקיי, חייב גס, זה מגניב מאוד, כאילו כל החלקים הקטנים האלה, אתם רואים את הרווחים? טוב, בואו נלך לפי הוראות הפעלה. קודם כל, אוקיי, מה צריך לסובב? 180 מעלות, איך להחזיק אותו בכלל? לא, לא, מחזיק ככה. שתיים זה משהו פה, זה משהו פה, אני מה זה לא אוהב לעשות את הדברים האלה עם המצלמה חבר'ס, נראה לי מה שאני אעשה, אני, אתם כבר ניחשתם, אני אכבד את המצלמה ואני אתעסק עם זה קצת, כי גם הייתי עושה את זה ככה, הייתי שם את זה אתם יודעים, בהילוך מהיר, אבל כרגע אין לי מקום בכרטיס זיכרון, כן, לא דאגתי לזה כשהתחלתי לצלם, נשארו לי רק עוד איזה 3-4 דקות שאני יכול לצלם איתם, אז אני אכבד את המצלמה, אשחק קצת עם רובוטריק, ואדליק את המצלמה ויראה לכם מה, מי נגד מי, יאללה בואו נתחיל. טוב חברים, זה מה שקיבלתי אחרי בערך 10 דקות התעסקות עם הרובוטריק הזה, בואו תראו מה קיבלנו פה, רובוטריק מגניב לגמרי, ואני מזכיר לכם, השוני העיקרי פה משאר הרובוטריקים שאנחנו קיבלנו את זה מטאבלט דקי, כאילו זה הקטע פה, לא ממכונית, לא ממטוס, לא מכל דבר אחר, אלא מטאבלט, ככה זה נראה, מראה לכם כמה שאפשר, כי זה יחסית גדול, כן, כמו שאתם רואים זה לא בדיוק קטן, הכל זז, הנה הראש שלנו, הנה הפרצוף, הנה הרובה, גם כן כן שמתפרק, אז בינתיים נשאיר את זה ככה. המגן שגם כן אני כרגע הוריד וגם, טוב, רובה הבסיס של הרובה שישאר. ידיים, רגליים, גוף, הכל טוב ויפה. למה אנחנו משלמים פה 30 דולר? קודם כל, אני לא אומר שזה זול חבר'ה, זה לא צעצוע שצריך עכשיו לרוץ ולקנות. למרות שמי שאוהב שיומי ורובוטריקים, כאילו יכול להיות שכן ירצה להשקיע, כי אני השקעתי, כאילו זה לא מוצר שאני קיבלתי לסקירה, זה מוצר שקניתי בקצב שלי, ורוב הסיכויים שהוא יישאר אצלי, כי אני רוצה, כשיהיה לי שולחן יותר גדול לאנבוקסינגים, הוא כנראה ככה יעמוד, וזה פשוט נראה כזה גאדג'טי, נראה מגניב, מודרני, יפה. טוב, אז מה, למה חוץ מזה שאנחנו קיבלנו פה קונספט מגניב שזה מגיע מטאבלט, מה עוד מגניב פה? מה שטוב פה בעצם ולא מגניב, פשוט טוב, זאת האיכות של הצעצוע, זה האיכות של הפלסטיק. כמו שאתם זוכרים, כבר היה לי רובוטריק באיזושהי סקירה או סרטון, באליקספרס שעלה 15 דולר, הרובוטריק ההוא של אופטימוס פריים שאז הזמנתי מגניב, כאילו אין לי טענות לאופטימוס פריים ההוא, איכות טובה גם כן, אבל פה איכות הרבה יותר טובה. אתם מכירים את הצעצועים האלה שאתם משחקים ואתם מרגישים שעוד לחיצה קטנה וזה נשבר? אז כאילו פה אין את הדברים האלה, אני עקפתי אותו די בביטחון ולרגע לא חשבתי, אם אני עושה ככה זה נשבר, כאילו אתם לא מרגישים את זה. פלסטיקה פה באמת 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 איכותית. שוב, זה לא עולה זול, אבל אנחנו גם כן מקבלים צעצוע די איכותי. אז מה שאני רוצה להגיד לכם חבר'ה, תחליטו לבד כמה שאתם, עד כמה שהתלהבתם מהצעצוע הזה, אתם פחות או יותר רואים איך הוא נראה, שזה ככה מגיע מטאבלט, אם התלהבתם מזה ואתם, יש לכם את האפשרות להשקיע את הכסף, את ה-30 דולר בצעצוע הזה, אז תקנו, כאילו, אתם לא התלהבתם, אז אל תקנו, אם אתם רוצים בכללי רובוטריקים, אז אפשר לקנות באליקספרס החל מ-8 דולר, משהו כזה, 8, 9, 10 דולר, 15 גם כן אפשר, ועד אין סוף. מי שרוצה קצת יותר מגניב, ככה משהו יותר מיוחד כמו זה, שזה שוב פעם טאבלט הזה, לפי דעתי זה מיוחד, אז יכול לקנות את זה, אבל שוב, אני לא ממליץ פה ולא כותל את זה, כל אחד יעשה את השיקולים שלו, מוצר מול מחיר ויקנה או לא יקנה. זה מה שאני רוצה להגיד. אני אישית, שוב, אני אישית מרוצה, לא מתחרט לרגע על הקנייה. כמובן, דרך אגב, כשאתם מתעסקים עם זה, תתעסקו עם זה, עם הוראות הרכבה, למה בלי זה, כאילו באמת
תסתבכו, שאפילו בכוח, ביותר מדי כוח, כאילו תשברו משהו. אז זה לגבי הרובוטריק, אני לגמרי נותן לזה לייק. מי שרוצה עכשיו לראות איך מצלם את המצלמה הזאת, יכול לראות בסוף הסרטון, ודגש חשוב לגבי המצלמה, חבר'ס, למצלמה הזאת, כן, יש זיופים, יש דגם הזה נקרא G1W, ויש באי-ביי מוכרים שמוכרים את זה גם ב-20 דולר, או כנראה גם באלי-אקספרס, באלי-אקספרס פשוט לא בדקתי, באי-ביי ראיתי, ואז מה שקורה, ראיתי את זה, בן אדם אחד הזמין מצלמה שנראית ככה, אני לא זוכר מה היה שם הדגם, או יכול להיות רשמו שם אותו דגם, מצלמה שאתה נראית די דומה למצלמה הזאת, והוא שם סרטון איך שהמצלמה הזאת מצלמת, פשוט נורא, פיקסלים כאלה קוביות בתוך תמונה, כאילו לא HD בכלל, כאילו איכות על הפנים. אז אני אשים לכם לינקים לגירבסט, לבנגוד, לאלי אקספרס, תיכנסו לאתר שאתם אוהבים, תבדקו איפה המחיר הכי טוב ותזמינו משם. לא מכל מוכר באלי אקספרס, מהמוכרים שאני אשים לכם, אלה הם כן אתם כבר קונים ותיקים ויודעים להבדיל מוכר אמין ממוכר לא אמין, אז תעשו מה שאתם רוצים. אבל מאלה שרוצים לקנות ממקום בטוח, אני אשים לכם כמה לינקים עם כמה אפשרויות, זה עולה בין 35 ל-40 דולר. אם אתם רואים את זה ב-20 דולר, לא לקנות, כאילו זה יותר מדי זול, רוב הסיכויים שתקבלו איזשהו חיקוי גרוע. זהו חברים, תודה רבה לכם על הצפייה. אם אהבתם את אחד המוצרים שהיום הראיתי לכם, כמובן, כמובן לשים לייק, לא לשכוח לעשות מנוי לערוץ כאן או כאן, להיכנס לקבוצת הפייסבוק של קונים בסין, דף הפייסבוק של קונים בסין. תודה רבה לכם חבר'ס, ביי ביי. Tonight, no, we can't go far. And I know